ניסיתי לשכוח, אבל אין לי מקום אחר. רציתי לברוח, אבל איתן גדול יותר. כי הימורים, משהו לשטוף את העיניים, וצלילים ארוכים של תרומות. פגעתי בגולד, הבוטים באתר מחכים לי שאני אצטרף. ואיך בכתבות הוא מוכר חלומות, נשאר רק ספונסר אחד וגם זה עם פייק בלנס. איך היוטיוב שפעם היה לשמירה התרסק בשנייה ועברתי פלטפורמה. זה בא מבפנים, מאיתן ניסים. אם אני אקשיב לעצמי, את בטח תראי שגם אני יכול לפתוח קורס על הימורים. עכשיו אני לא מזהה את עצמי, אני לא הבן אדם שהייתי אתמול. כזה אני עם בלנס אמיתי, איך קיבלתי עוד ספונסר בזול. והניצחונות הן רק זיכרונות מאתרים אחרים. כן, עכשיו זה מכה בי, זה רק אשליות. תשים את הקוד שנחתם בדמי. איך תמיד זה קורה לי, ואיך בכתבות הוא מוכר חלומות, נשאר רק ספונסר אחד וגם זה פייק בלנס. איך היוטיוב שפעם היה לשמירה התרסק בשנייה ועברתי פלטפורמה. זה בא מבפנים, מאיתן ניסים. אם אני אקשיב לעצמי, את בטח תראי שגם אני יכול לפתוח קורס. כולנו יכולים לפתוח קורס, גם אני, גם אתה. הקורס שלנו הוא שלנו. כי כיבורים, משהו לשטוף את העיניים, וצלילים ארוכים של תרומות. פגעתי בגולד, הבוטים באתר מחכים לי שאני אצטרף. ואיך בכתבות הוא מוכר חלומות, נשאר רק ספונסר אחד וגם זה עם פייק בלנס. איך היוטיוב שפעם היה לשמירה התרסק בשנייה ועברתי פלטפורמה. זה בא מבפנים, מאיתן ניסים. אם אני אקשיב לעצמי, את בטח תראי שגם אני יכול לפתוח קורס על הימורים. כן, גם אני יכול לפתוח קורס על הימורים.